שבי, למה את עומדת? מה עכשיו לעמוד? חבר'ה, תמשכו פה פקסים, שירן. שמרית. מה, דני? שמרית, יכול לעזור לי רגע? יש איזה בעיה בלקוח. מה הבעיה? הוא טוען שקיבל את ההזמנה עם שערה. מסעדה טוענת שזוכה וזה, ולא מוכנה לזכות. לא מוכנה לעשות שום דבר. דני, אתה עובד פה מספיק זמן למען השם. לקוח שקיבל מנה עם שערה. מה אנחנו עושים עם מנה כזאת? מה אנחנו עושים? מה אנחנו אומרים ללקוח? אומרים ללקוח, תקשיב, אל תאכל את האוכל, המסעדה תיגש, תיקח את המנה ותראה אם יש בו שערה או לא. אם המסעדה לא רוצה להגיד שתתקע על המנה. אתה עובד פה מספיק זמן, ואתה צריך לדעת את זה. אבל המסעדה, דיברתי עם המסעדה, הוא לא מוכן. מה הוא לא מוכן? סליחה. הוא לא מוכן לשלוח שליח? אז הוא צריך לדבר על מנה, קצת אסרטיביות, עם כל הכבוד, קצת אסרטיביות, לדעת לדבר עם מסעדה. בן אדם קיבל אוכל עם שערה, עם כל הכבוד, אין להם איך לוקח שלו, לכולנו יש שערות על הראש. הם לא קרחים במסעדה, נכון? אז סביר להניח שיכול להיות מצב כזה, ואם יש מצב כזה צריך לקחת את המנה ולבדוק את העניין. אז שיבואו, שלחו שליח, שיקח את המנה, או שיבטלו את הזיכוי. עם כל הכבוד, ואני מצפה ממך ליותר, אתה עובד פה מספיק זמן, וכולכם עובדים פה מספיק זמן. כל דבר מגיע לאחראים בסופו של דבר. תדבר עם המסעדה. באחריותך שזה יטופל, ומי שמתחיל פה בעיה שידע לסיים אותה עד הסוף. שירן.